רבותי היקרים, שש דקות, פסיעתא דשמיא. אם גיבורה אחת מבדות הלוויים, ילדה בן, והחליטה למול אותו למרות גזירות היוונים. ביום השמיני, מלה את בנה בתופים, במחולות, ביודעה כי יד היוונים מתקרבת עליה, ועל תינוקה להורגם. הקדימה וקפצה מן החומה, כשתינוקה חבוק בזרועותיה. והיא קוראת ואומרת, ריבונו של עולם, כל זאת בעטנו ולא שכחנוך, ולא שיקרנו בבריתך. ולא נסוג אחור ליבנו, וכך קידשה את השם ברבים. בקרב היהודים קמה קבוצה שמנתה למעלה מאלף בני אדם, מהנשים נשים וטף. קבוצה זו החליטה, לא ייתכן שנוותר על שמירת שבת, שהרי בורא העולם ציווה ששת ימים תעבוד וביום השביעי תשבות, ולא נפר את מצוות מלכו של עולם מבני גזירתו של מלך שפל ורשע. מה עשו? התחברו במערה אחת, ושם שמעו את השבת כלכתה, אלא שהיה מלשין אחד, שגילה אותם, והלך והסגירם לידי המלך. שלח המלך את חיילותיו אל המערה, עמדו החיילים בפתח המערה וקראו לעבר היהודים, מדוע מריתם את פי המלך? אם ברצונכם להציל את נפשכם, קומו צאו מן המערה, וסורו למשמעותו של המלך. נענו כולם ואמרו, טוב לנו למות כאן, ולעמות את מצוותו של מלך בשר בדם. ולא להמרות חלילה את מצוותו של מלך עולם. מי ששמעו החיילים היוונים את תשובתם הנחרצת, הביאו עצים אל פתח המערה והעלו את כולם באש. המערה כולם, כולה, כולה התמלאה בעשן כמובן, כך מתו כל יושבי המערה, אנשים, נשים וטף, על קדושת שמו יתברך. אוי ואבוי להיותו מלשים, מה הוא עושה עד עכשיו בשמיים שמרחם. וכאן הזמן לספר על חנה ושבעת בניה. צדקת הייתה חנה ולה שבעה בנים. יום אחד תפס פוליפוס, פקיד המלך, את חנה, ושבעת בניה, ואביאם לפני המלך אנטיוכוס. ובתחילה האח הגדול לפני המלך, ניסה המלך לפתותו ולשכנעו כי יעזוב את, תורת, את תורתו ואמונתו, וידבק בחוכמת יוון. והוא אף איים עליו, שאם לא כן ימיתו בייסורים קשים ומרים. נהנה ואמר המן, הבן בבטחה. תראו כמה שאדם לומד להיות בבית, צדיק, תראו, מה? תראו איך הוא עונה. מה לך להרבות דברים וללמדנו תורות תעתועיך? הלא תורתנו תורת אמת, מסורה מאבו, לנו מאבותינו ואבות אבותינו. לא נסור ממנה ימין ושמאל. אדוני המלך, אנא תרבה בדברים. אם ברצונך להורגני, אנא עשה זאת תכף ומיד. ותמע, ותמערני לעלות אל השם אלוקיי. קצף המלך מאוד וציווה עבדיו להרוג את הבן במיתה משונה ואכזרית לעיני אמו ולעיני אחיו, למען ירעו ויראו. כמובן קצצו לו את הידיים, קצצו לו את הבעונות של הרגליים, חתכו, לאט לאט חתכו, ניסרו אותו לאט לאט. כך נדבך הבן הראשון על קידוש השם. הביאו את הבן השני אל המלך, ואמרו לו שרי המלך, שמע את מצעת המלך, ולמה תמות ביסורים גדולים? כמו שמת אחיך. ענה ואמר להם, מהרו את האש ומהרו את החרב. ועשו בי כרצונכם, ואל תגררו לי דבר מכל אשר עשיתם לאחי, כי לא נופל אנוכי ממנו בחסידות ובטהרת הנפש ובירת אלוקים. ציווה המלך שהרגו אף אותו מתוך ייסורים קשים ומרים. ואז אמר הבן לעומתו, לא... לא... אוי ואוי עליך אכזר על נפשותנו, התחשוב כי תיקח את נפשותנו לעשות בהם כחפצך. אין עיני ההולכות אל האלוקים אשר נ... נתנן, ואל מקום האור הגדול אשר עם השם. ועוד נחיה חיים ארוכים, אשר לא יהיה להם סוף. ועתה, נפשך תלך לדיראון עולם, ויהרגו גם את הבן, כמובן שהרגו גם את הבן השני לעיני אמו ואחיו, בייסורים קשים. בסדר, בספר, באחד הספרים כתוב, שהם היו מנסרים אותם, לאט-לאט, רגל, אחרי זה רגל, כן? מוצאים עין, אחרי זה מוצאים, כן, חותכים לאט-לאט, שמר רחם, לא פשוט. ובא הבן השלישי לפני המלך, אמר הבן, הבן המלך, או איש צר ואויב, מה לך להפחידני, למרות אמיתות והאיסורים הקשים שאתה מביא עלינו. אין לנו לא פחד ולא דאגה, יודעים אנו שזה רצון השם, לזכך את נשמותינו ולכפר על עם ישראל. את כל האיסורים אנחנו מקבלים באהבה, והשם ייתן לנו שכר פעולתנו, ואילו אתה תלך לאבדון. ויתמע המלך וכל שריו על גודל הנפש אשר אירע הבחור הזה. ויפנה בעיניהם, ויהרגו אף את הבן השלישי לעיני אמור ואחיו, ביסורים קשים ומרים. ובא הבן המאה הרביעי לפני המלך, ואמר לפניו, אל תדבר אליי דבר, כן? הבן אומר לו, כן? אמר לפניו, אל תדבר אליי דבר אכזר. לא תאריך עליי בדברים, עשה כרצונך בגביעתי, ונשמתי תלך אל אלוקי ישועתי. השם אלוקינו ישוב ויחיינו, ולפניו יקימנו, ולכד לא תהיה תקומה וחיים. ויהרגו גם את הבן הרביעי על קידוש השם ביסורים קשים מאוד. ובא הבן החמישי לפני המלך ואמר לפניו, כמובן הבן, הבילו כסיל אשר לא יבין את כל פעולת מעשיו, חושב אתה כי מסרנו השם בעדך משנאתו אותנו, חס ושלום. דע לך כי רק מאהבתו אותנו הביאנו השם אל הכבוד הזה, למות על קדושת שמו יתברך, ויהרגו אף את הבן החמישי על קידוש השם. ובא הבן השישי לפני המלך ועבר לפניו, אתה אלוקינו מתרצה במותנו לכפרה על עם ישראל, והנה אנחנו נמות ואתה ישרשך השם מארץ החיים, ויהרגו גם את הבן השישי על קידוש השם בייסורים קשים מאוד. ויהי כאשר ראתה חנה הצדקת את בני הנעקדים זה אחר זה, לא פחד ליבה ולא רגזה בנפשה, אלא הייתה משוררת ואומרת, אם הבנים שמחה אל אלויה. ותעמוד באומץ לב על בניה הכהנים הנהרגים ועל אבריהם החתוכים המושלים על הארץ. ותאמר בניי בניי לא ידעתי איך באתם, באתם בבטני איזה זכות היה לי. ואני לא רקמתי את גביעותכם בבטני וגם רוח ונפש לא נתתי בכם. אמנם <coughs> האלוקים אלוקי ישראל הוא יצר אתכם. הוא בנה את עצמותיכם והוא הרג את גידיכם. והוא העלה עליכם את בשרכם מלמעלה גם הוא כיסה בשרכם בעור והצמיח עליו שערותכם ויפח באפכם נשמה חיים. והוציא אתכם לאור העולם, ואתה נתתם נפשכם תחת תורתו הקדושה, למות מיתה קצרה ולהיפרד מחיים קצרים. והוא ישיב את נפשותיכם בכם, ואביא עליכם רוח, וחייתם. ויצילכם מהמוות הארוך, וינחילכם החיים הארוכים. עם כל זאת בנה ייתן השם שכר בעולתכם, פעולתכם, ואשריכם על ככה, ואשרי עולתכם ויולדתכם. ויטמע המלך המאומץ לב האישה, גם פוליפוס נכלא מאוד ועומר המלך. הגישו אליי את הבן השביעי באשר הוא נער קטן, אולי ח... אוכל לפתותו, ולא תתפאר על האישה הזאתי לאמור, כי ניצחתי את אנטיוכוס המלך, בחוזקי ובאמצי את בני למות על תורתו, תורת אלוקינו. ואז הביאו את הבן השביעי והאחרון, והוא נער קטן בן שבע שנים בלבד. התחנן אליו המלך, עשה כרצוני מתוק שלי, אני נשבע לך להפקידך למשנה, אתה תהיה המשנה שלי, אתה תמשול בכל מלכותי, תהיה עשיר בכסף, בזהב. בזען הר את דבר המלך ואמר, אוי מלך כסיל וזקן, איך תתפאר ותתעלל במתת שקר? מה מהר ועשה בכתר אחי ואל תאחרני כי הצליח השם דרכי ללכת אליו. לא ידע המלך את נפשו, והחליט לנקוט בצעד אחר, הוא פנה אל העם ואמר לה, אל האמא שלו, סליחה, אל האם, אל האם ואמר לה, אישה טובה, חימינה על הילד הזה, חחמינה אה, את פרי בטנך, ופתיא אותו בדברייך. לעשות רצוני, וישאר לך לפחות ילד זה לפלטה אמרה החנה בחוכמתה, אכן רצוני לפתות את הילד, אך אוכל לעשות זאת טוב יותר, אם יתרחק מכם מעט, כדי לדבר עמו בצד ולשכנעו. הוליכה חנה את בני הקטן אליה, נשקע לו על פניו, ואמרה לו, בני, שים לבך לדברי ואבינם, עזוב כל זאת, אשר אני נשאתי אותך בבטני תשעה חודשים, ושתי שנים מ... מהחלב של יינקתיך, ובחלב ובמזון עד היום קלקלתיך, וגם מיראת אלוקים ומתורתו, כפי יכולתך וכפי ששניך למדיתיך, ואתה בני פקח עיניך, וראה את השמיים והארץ, הים והיבשה, המים והאש והרוח ויתר הנבראים, ותתבונן בהם לדעת כי בדבר השם נעשו. ולאחר מכן יצר האלוקים את האדם להיות תמים לעבודתו ולקבוע בליבו את יראתו. והוא נתן שכר לפעולתו, אבל הבטחתו של בן אדם אבל ותוהו, לא תועיל ולא תצליח, והכל נגד העולם הקיים כעין. ואתה בני אל יפתה אותך האכזר הזה בדברי שקר, אל תשעין על רוח פיו, כי מה ייתן לך? ואם תינצל ממשפטו לפי שעה, איך תינצל ממשפט האלוקים? אך שמע בקולי, ומות על קידוש השם. ולך עם אחיך, ומי ייתן בני, וראית, אתה מקום גדולת, מקום תפארתם בגן עדן. ונאור כולנו באור השם, נגילה ונשמחה בו, ואני אבוא עליכם ואשמח בכם, כאילו ראיתי את יום חתונתכם. עוד היא מדברת אליו ומעריכה בדברים. אמר רבני, אמי היקרה, למה את תאחריותי ללכת? ולא תעזביני, ניסע אל אחי הקדושים, כי אין בלבי לשמוע אל המלך. ודבריו כולם כהיינו כאפס, בדעתי כנגד תורת השם. הלך הילד אל המלך, ובלב אמיץ פנה אל המלך ואמר לו, אוי מלך כסיל וזקן ואכזר ואויב להשם, על מי תתנשא ותאמר כי תנצחהו בדבריך? אני בן שבע ואתה בן שבעים, ואני מלאיג על עולותיך. אני מאמין בתורת השם אלוקינו אשר חרפה, אשר חרבת וגידבת בדבריך ובמעשיך, ולא אחוש לתעתועיך ואבליך. ואם נסבול את מקובעי משפטיך בעולם הזה, איננו, איננו הולכים לחיי, לחיי נצח ולמקום החיים אשר אין בו מוות. ואתה תישאר מתועב ומרוחק מהשם אלוקינו, כי יעשה בך נקמה ובשאול תחתית תרד. במקום אשר אין בו לא אור ולא חיים, מקום חושר וצל מוות, ולא תמצא שם לנפשך מרגוע ולא מנוחה אפילו דקה אחת. צערה וצוכה יסובבוך, שדים רוחות ולילין, אש וגופרית יקיפוך, כי זה חלקך מאת אלוקי. קצף המלך מאוד מאוד על דבריו העזים של הבן, וציווה להוסיף עליו מכות נמרצות ועינויים קשים יותר מיתר אחיו, וכך נהרג ההוא אף על קידוש השם. רבותיי עמדה חנה, אישה הגיבורה, הצדיקה והטהורה, ותפרוס כפי השמיימה, ותאמר, אלץ ליבי בהשם, רבקר אני באלוקיי, אנא השם, אסוף את נשמתי אליך, ואל יפגעו בי אויבים. והראה לי את מקום אשר הכנת לעבדיך, בניי המתים על קדושת שמך, לי חלק מעט עמאם שם. וככלותה להתפלל, יצא נפשה בדבד, ב, ב, שבד, כן, בדברה. ותיפול על גביית ילדיה, אם הבנים, שמחה. מי שרוצה לראות את זה, זה בספר יוסיפון, פרק י"ט, ועל זה הדרך. חזק וברוך. רבי חניה בן הכשר אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל לפי...